אנחנו איתך כתבנו הפוליטי עמית סגל מדווח לנו שמאחורי הקלעים היה שם ויכוח קשה בין טרכטנברג ליתר הבכירים במפלגה. טרכטנברג וגם אלדד יניב היו היחידים למעט לבני והרצוג שהיום במסיבת העיתונאים הכלכלית, ואני חושב שזה לא במקרה. בפורום ה-30 העמודים הראשונים שלשום התפתח עימות קולני לפרקים בין טרכטנברג פחות או יותר לבין שאר בכירי העבודה. אני גשר בין שתי הרשימות, אומר טרכטנברג, אומרים יש לו קריאות, אתה משוריין של מפלגת העבודה, אתה לא אמור לגשר. אראל מרגלית, זה לא סביר שמנו לבדו יחליט מה התוכנית הכלכלית, צריך צוות. כאן טרכטנברג מתעצבן ואומר, מנסים להדביק לי תדמית כאן של ניאו-ליברל, של קפיטליסט. אני עם כל הכבוד, חלק מחיי הייתי בקיבוץ, הייתי בשומר הצעיר. סונט בו אמיר פרץ, גם ברק היה קיבוצניק, תראה מה הוא עשה לנו אחר כך. מיכל בירן תוקפת אותו על מה בעצם תקרת ההוצאה, אם הוא מוכן לפרוץ את מסגרת התקציב. הרצוג מנסה להסיט את הדיון, להגיד אל תריבו על זה. מנו טרכטנברג אומר, לא תדחפו אותי לפינה הזו, אני הראשון שהעלה את תקרת ההוצאה. אומר לו אמיר פרץ, בואו לא נשכתב את ההיסטוריה. ושלי יחימוביץ' מזכירה שמי שהעלה את הרעיון הזה הוא בכלל אמיר פרץ. אומרים בכירים במפלגת העבודה, התוכנית הכלכלית הייתה שמורת טבע שלאיש מאיתנו לא הייתה כניסה אליה, ולכן חלקים הם לא באו. מפלגת העבודה, רק צריך להגיד, אומרים, הם לא הוזמנו. מסיבת העיתונאים הזו נועדה להיות באמת עם השלושה, טרכטנברג וראשי הרשימה המשותפת. זאת כבר. תודה רבה, עמית. ובפינה שלנו, המבקר לקראת בחירות 2015, זו הזדמנות למקד את הפוקוס בתוכנית של המחנה הציוני ובאיש שמוביל אותה. שלום אבלי אופק. שלום יונית. טוב, אז פרופסור טרכטנברג מציג את התוכנית הכלכלית של המחנה הציוני. יכול להיות שהמחנה לא הולך אחריו? זה קצת עצוב, אבל אולי נכון, כי באמת לא צריך להיות פרופסור לכלכלה כדי לזהות שהיו כמה נעלמים במשוואה במסיבת העיתונאים הזאת, כי מבחינה כלכלית טרכטנברג הנאו-ליברל נתפס בעיני רוב אנשי העבודה הסוציאל-דמוקרטיים כהכלאה קפיטליסטית מאיימת איפשהו בין יאיר לפיד לבנימין נתניהו. עד כדי כך? כן, יש אפילו כמה דוגמאות, קבלים מחלוקת עדכנית מאוד על אחד מנושאי הליבה שעלו גם בבחירות. המקבילה הכלכלית, אם תרצי, למשא ומתן על ירושלים, מע"מ אפס על מזון ומוצרי יסוד. מה יותר נכון והגיוני היה להסיר את המע"מ ממצרכי המזון והתרופות, כמו שמקובל במדינות המתוקנות בעולם. הצגתי את אותה תוכנית מע"מ אפס לסל מוצרים, סל בסיסי, פירטתי את המוצרים, הגשתי תוכנית. האם אתה בעד מע"מ דיפרנציאלי? חד משמעית לא. גם אם האמירה הזאת היא לא פופולרית, זה מתחיל במזון, ואחר כך גם כל מה שישנו על השולחן הזה יהיה גם חיוני וכולי, ויזכה במירכאות כפולות לפטור. טוב, אז על המע"מ יש 0% הסכמה, אבל בכל זאת הם מרוצים שיש דמות כלכלית בכירה כל כך במפלגה שלהם. זה ברור, אבל אולי קצת כמו בנט ואלי אוחנה, טרכטנברג ישלה את עצמו שאפשר, כל הדברים האלה יכולים לחיות יחד. בשבוע שעבר, כשהוצגה הרשימה, פעילי מפלגת העבודה שידרו את חוסר שביעות הרצון שלהם בשריקות בוז, כשהוקרא שמו של הסלב הכלכלי המוצנח לרשימה. על הבמה ניסו להשתיק את הקהל כדי להציג איזו חזית אחידה ומחויכת, אבל מה לעשות? קשה לחבר ברשימה אחת את ראשי המחאה ואת האיש שלדעתם קבע אותה. אז ברשותך רשות הדיבור למועמדים מספר 4 ו-5, אחיו של טרכטנברג לרשימה. מנואל, let's talk דוגרי. מה יש בדוח הזה ומה אין בדוח הזה. ויש פער בלתי סביר בין החזון המרהיב שהציג פרופסור טרכטנברג לבין ההמלצות הסופיות. הציון שאנחנו נותנים לדוח הזה, כמו שאמרתי, הוא בלתי מספיק. ראש הממשלה הקים את אותה ועדת טרכטנברג והציב בה את האנשים שהוא בחר לדבריו כדי לפתור את מצוקותיה של החברה הישראלית. עכשיו אנחנו מגלים שוועדה הוקמה על מנת למסמס מחאה אזרחית. טוב, זה לא נעים, אבל הם צעירים, הם מרדנים, אני מנסה לתת מטיעוני הגנה לעניין. טוב, את יודעת מה? זה נשמע משכנע, ואולי בעצם את צודקת, ואולי לא. מדובר לא בתרופה למחלה, אלא בעוד מאותה מחלה. בעצם ועדת טרכטנברג הייתה שלוחתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו לקחת את המחאה ולנצל אותה באופן ציני להעמקת מדיניות קפיטליסטית. טוב, אז מה שהיה לנו עד עכשיו זה שרוב המועמדים בעשירייה הראשונה של המחנה הציוני נגד המשוריין במקום 11 והמועמד שלהם לשר האוצר, רק בנושא הכי חשוב אולי שרוב העולם מצביע עליו. נכון, ואגב, עד שבמחנה הציוני החליטו לנהל קמפיין, שזה לא קורה בינתיים, לא קצת תמוה שהמועמד לשר אוצר של מפלגה עם אג'נדה כלכלית חברתית לא מופיע בכלל בסרטוני הבחירות שלהם. במחנה הציוני מכירים היטב את יועץ הבחירות האמריקני ג'יימס קרוויל, שטבע את הביטוי הפוליטי המנצח, זו הכלכלה טמבל. ואולי מתישהו מה שטוב לאמריקה וגם לאחרים יהיה טוב גם לנו.
אבל לפני זה, רק תגידו לנו, לאיזו כלכלה בדיוק אתם מתכוונים? של טרכטנברג או שלכם? ומי כאן בדיוק אתם?